אני פגשתי את הבן של רבי אליהו לפיאן, זכר צדיק לברכה. רבי אליהו לפיאן היה הרבי של הרבי שלו. ואני פגשתי את הבן שלו בסוף ימיו בחוץ לארץ, הוא היה רב באיזה מקום, והיה לנו הרבה זמן לשוחח. הוא היה יהודי מרתק, והוא סיפר לי שבא מישהו לרב כהנמן, זכר צדיק וקדוש לברכה, ראש ישיבת פוניבז', שאיבד את כל משפחתו למעט בנו בשואה, את כל תלמידיו, חבריו, ידידיו, איש לא נותר כמעט, והוא היה בארץ ישראל. ואחרי השואה, במהלך השואה, הוא היה מסתובב פה בארץ ונותן דרשות ואומר ליהודים להכין תפילין וטליתות לבני הקיבוצים שיחזרו בתשובה. באותם ימים, שנות ה-40, לא היה מי שיחלום בכלל, אפילו במדע בדיוני, שיום אחד בקיבוצים יהיו בתי כנסת. אני לפני 3 שנים הייתי בקיבוץ בדרום. אני נכנס למועדון, הבן אדם שמקבל אותי שם כולו בהתרגשות, אני אומר לו, מה כל כך אתה מתרגש? הוא אומר לי, אתה לא מבין, אתה לא רואה מה יש כאן? אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, יש כאן מחזורים של יום כיפור. אמרתי לנו, אז מה? הוא אומר לי, זה פעם ראשונה מאז שהקיבוץ הזה קם, שיש פה תפילה בימים נוראים. אתה יודע מה זה? זה ימות המשיח. וזה אומר בן אדם היום. בשנות ה-40, תפילת יום כיפור בקיבוצים, זה בערך כמו שהאפיפיור ישים תלית. זה לא שייך בכלל. ובימים האלה הוא הסתובב ואמר, תכינו תפילין וטליתות. כי בני הקיבוצים עתידים לחזור בתשובה. אחרי השואה, בא אליו יהודי, מר נפש, שאיבד את כל שהיה לו. וממש זרה מלח על פצעיו. נו רבי, הוא אומר לו, אז אתה תסביר לי עכשיו איך הקדוש ברוך הוא לקח 1,000,000 ילדים שלא חטאו? עם מי אתה מדבר? עם אדם שאיבד את כל מה שהיה לו. אבל אי אפשר לדון אדם בשעת צערו. ואז הרב כהנמן לקח את ידו וליטף אותו ואמר לו, אתה צודק. זו שאלה קשה מאוד. אתה יודע, 1,000,000 ילדים האלה שעולים לקדוש ברוך הוא, יש להם טענה גדולה. הם אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איזה עבירה עשינו שבגללה עזבנו את העולם מהר כל כך? ואז אמר לי הבן של הרב לופיאן, זיכרונו לברכה, שאמר את זה הרב מפוניביש ביידיש, אבל הוא תרגם לעברית, וכביכול הקדוש ברוך הוא אין ברירה עם הטענה של הילדים, והוא מחזיר אותם לעולם הזה, והם נשמות בעלי התשובה. כך אמר, בימים שעוד לא היה בכלל רעיון כזה שנקרא חזרה בתשובה. מאיפה אתם חושבים יבואו כל אותם יהודים באחרית הימים והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם? זה נס גלוי. למי יש זכות? מי יכול להצביע על עצמו ולהגיד, יש לי זכות, מגיע לי שאני אזכה לחזור בתשובה? בזכות מה? מה עשית? אז אתה לא שואל את עצמך, במה זכיתי שהקדוש ברוך הוא האיר את עיניי, בציצית ראשי הוציא אותי מהגיהנום החומרי ופתח לי את העיניים? בזכות מי? בזכות אותם נשמות שלא חטאו, טהורות,
שכאשר הן מתעברות בנשמתו של האדם בעולם הזה, הן מאירות לו אור טהור, שגורם לו לרצות להיטהר ולהתקרב לשם. כך אמר הרב מפוניבז' לאותו יהודי. אז מה אנחנו מבינים בתורת הגלגול?